פרק ט. ושאול עודנו מפיח איומים ורצח נגד תלמידי האדון. הוא בא אל הכהן הגדול וביקש ממנו אגרות לבתי הכנסת בדמשק, כדי שיסור בכבלים את מי שימצא מן המחזיקים בדרך ההיא, הן גברים והן נשים, ויביא אותם לירושלים. בעת שהלך והתקרב לדמשק, פתאום נגע סביבו אור מן השמיים. הוא נפל ארצה ושמע קול אומר אליו, שאול, שאול, למה תרדפני? שאל שאול, מי אתה אדוני? אנוכי ישוע אשר אתה רודף. אבל קום, לך עירה, ויאמר לך מה שעליך לעשות. האנשים הנוסעים איתו עמדו אילמים. הם שמעו את הכל, אך לא ראו איש. שאול קם מן הארץ, וכשפקח את עיניו לא ראה דבר. החזיקו בידו והוליכו לדמשק. במשך 3 ימים לא ראה בעיניו, ולא אכל ולא שתה. בדמשק היה תלמיד אחד, חנניה שמו, והאדון אמר אליו במראה חזון, חנניה. הוא השיב, הנני אדוני. אמר אליו האדון, קום לך אל הרחוב הנקרא ישר, ובקש בבית יהודה איש תרסי, שאול שמו. הנה הוא מתפלל. ובחזון ראה איש, חנניה שמו, נכנס ושם עליו את ידיו כדי שיראה שוב. השיב חנניה, אדוני, שמעתי מפי רבים על האיש הזה, כמה רעות עשה לקדושיך בירושלים, וגם פה יש לו סמכות מאת ראשי הכהנים לאסור את כל הקוראים בשמך. אמר לו האדון, לך, כי כלי נבחר הוא לי לשאת את שמי לפני גויים ומלכים ולפני בני ישראל, ואני אראה לו כמה עליו לסבול למען שמי. הלך חנניה ונכנס לבית, הוא שמח עליו ידיים ואמר, שאול אחי, האדון ישוע שנראה אליך בדרך בואכה, שלחני כדי שתראה שוב ותמלא רוח הקודש. מיד נפלו מעיניו כמו קסקסים ונפקחו עיניו. הוא קם ונטבל, ולאחר שאכל התחזק. כמה ימים שעה בדמשק עם התלמידים, ובלי להתמאמה הכריז על ישוע בבתי הכנסת שהוא בן האלוהים. נדהמו כל השומעים ואמרו, הרי זהו האיש שבירושלים עשה שמות בקרב הקוראים בשם הזה, ולמטרה זאת בא הנה להביאם בכבלים אל הכהנים הגדולים. ברם שאול נתמלא ביתר כוח והביך את היהודים הגרים בדמשק, בהוכיחו כי זהו המשיח. כעבור זמן ניכר נועצו יהודים אלה להמיתו, אך מזימתם נודעה לשאול. מאחר ששמרו את השערים יומם ולילה כדי להורגו, לקחו אותו התלמידים בלילה והורידו בסל מן החומה. כאשר בא שאול לירושלים וניסה להילבות אל התלמידים, פחדו ממנו כולם, כי לא האמינו שהוא תלמיד. לקח אותו ברנבא והביאו אל השליחים. הוא סיפר להם כיצד ראה שאול בדרך את האדון שגם דיבר אליו, וכיצד בדמשק דיבר בביטחון בשם ישוע. אחרי כן היה שאול איתם יוצא ובא בירושלים ומדבר בביטחון בשם האדון ישוע. הוא דיבר וגם מתווכח עם היהודים היוונים, והם ניסו להמיתו. כשנודע הדבר לאחים, הורידו לקיסריה ושלחו אותו אל טרסוס. באותה עת היה שלום לקהילה בכל יהודה והגליל ובשומרון. היא נבנתה והתהלכה ביראת אדוני.
וגדלה במספר בעידוד רוח הקודש. כאשר סבב כיפה בכל המקומות, ירד גם אל הקדושים שגרו בלוד. שם מצא איש, עינאס שמו, והוא משותק ושוכב במיטה הזה 8 שנים. אמר אליו כיפה, עינאס, ישוע המשיח מרפא אותך. קום וסדר את מיטתך. הוא קם מיד. ראו אותו כל תושבי לוד והשרון ופנו אל האדון. ביפו הייתה תלמידה ושמה תוויתה, כלומר צביעה, והיא רבת מעשים טובים ומרבה בגמילות חסדים. בימים ההם חלתה ומתה, ולאחר שרחצוה שמו אותה בחדר העלייה. כיוון שלוד קרובה ליפו והתלמידים שמעו כי כיפה שם, שלחו אליו 2 אנשים להפציר בו שימהר לבוא עליהם. כיפה קם והלך איתם. כשהגיע, הכניסו אל העלייה, וכל האלמנות עמדו לידו בוכיות, והראו לו כותנות ובגדים שעשתה צביעה בעודה עמהן. הוציא כיפה את כולם החוצה, קרא על ברכיו והתפלל. ובפנותו אל הגופה אמר, תביטה, קומי. היא פקחה את עיניה, וכשראתה את כיפה, ישבה. הוא הושיט אליה את ידו, והקים אותה. אז קרא לקדושים ולאלמנות, והציג אותה חיה לפניהם. הדבר נודע בכל יפו, ורבים האמינו באדון. אחרי כן, נשאר כיפה ביפו ימים רבים, אצל איש אחד שהתפרנס מעיבוד אורות, שמעון שמו.